שמי מיקי תורג'מן, אני מהנדס הראשי של חברת אורבן אירונאוטיקס ביבנה. אנחנו מפתחים ומייצרים כלי טייס, ממריא אנכית מרחף, שהוא אוטומטי לגמרי, הוא לא מאויש, הוא יודע לטוס, לנחות כמעט בכל מקום, כי הרוטורים שלו הם רוטורים פנימיים, הם לא חשופים לסביבה, ולהביא אספקה לחיילים ולחלץ אחורה פצועים והרוגים. את כל העבודה היפה הזאת אנחנו עושים בישראל עם צוות של 15 איש נהדרים, צוות מדהים, ועם הרבה הרבה מאוד שימוש בתוכנות של MATLAB Simulink, שזה הסביבה העיקרית שבה אנחנו מפתחים את מערכת בקרת הטיסה של הכלי, שזה בעצם הדבר העיקרי בפיתוח, נקרא לזה כך. כבר בשנת 2007 בערך אני החלטתי ללכת לכיוון של לפתח את מערכת הבקרה על בסיס מודל בייס דיזיין עם יצירת קוד אוטומטי. בזמנו זה לא היה כל כך מקובל וזה היה קצת הימור, אבל החלטתי ללכת עם זה כי חשבתי שזה העתיד, וזה די מוכיח את עצמו, כי היום זה מאפשר לנו לעשות עם צוות כל כך מצומצם את העבודה הגדולה הזאת ולהביא את המטוס למצב שהוא טס ועושה משימה ואפשר להתקדם איתו. הכלי העיקרי שאיתו אנחנו מפתחים במערכת הבקרה זה סימולציה 6 דרגות חופש מלאה של המטוס, סימולציה לא לינארית שהיא כתובה בסימיולינק. אין ספק שהבחירה בכלים של MATLAB Simulink לקחה בחשבון שבאופק הרחוק נצטרך לעשות את זה, ולכן אנחנו אמורים להיות מוכנים לזה, אף אחד לא רוצה להתחיל את הכל מההתחלה כשצריך לעשות את זה. אני יכול להגיד היום שלמשל להגיע ל-Level D אנחנו רחוקים מרחק של כמה חודשים. רמה יותר גבוהה זה ידרוש יותר בדיקות, אבל האפליקציה כולה, הכלים שבה אנחנו משתמשים, גם של MATLAB Simulink, גם מערכות ההפעלה שאנחנו משתמשים בהם, הם כלים שיודעים לעבור DO 178 בסוף.